לא כפרה עליך, לא. חברים מתו. לא. אני לבד. אני לבד, חברים מתו. אני התלבטתי לבד. אני עשיתי מה שאתה אמר, אני קברתי את עצמי מתחת לאדמה. כל הכבוד. יופי, דותן, יופי. אני לא צורק איתכם, 100 מחבלים, רק צרורות של יריות, אנשים נורים לידי, אנשים נהרגים לידי. דותני, כפרה עליך, כל הסיפורים תהיה פה לידינו, חיים שנשמור על הכל, אל תתפרק עדיין, זה מלחיץ, אני יודע. תגיד לנו בדיוק איפה אתה, אבא ואמא... אני כרגע לא בנקודה שיכולים להגיע אליי. באמת? ומי אתה במקום בטוח? דותן, אתה במקום בטוח? אין מקום, אני אחי עם הצבא, אחי. אתה עם הצבא? איפה זה בדיוק? בין היישובים, בכבישים, אחי, כל הכבישים חסומות, אחי, המחבלים פה מתרוצצים על ימין והשמאל, אחי, אין פה אפשרות ללכת מטר, אחי. הבנתי, ויש... הם חדרו, אחי, לבתוך יישובים, אחי. ובאיזושהי דרך אמורים לשנע אתכם לאיזשהו מקום מאובטח? יותר מאוחר, אמורים להביא רכבים לבתי חולים בארץ. מה? יותר מאוחר, אוקיי? אוקיי. פנו אותנו לבתי חולים בארץ. דורדי יבוא לנו RPG, אחי. יהיה בסדר, יאח, אנחנו נתנקם בהם על הכל, על החלטה. שומע? עברנו את זה, אחי, הכל טוב. אבל אתה פצוע, אתה בסדר? אני ברוך השם בסדר, אני לא יודע מה הם חברים שלי. יופי. חברים דותני, רוב החברים שלך... דיברנו עם החברים. רוב החברים, פלח, ירין צרוצי, איציק, עם מי לא דיברנו? כן. לא, היה איתי חבר וחברה שלו. היינו ביחד עד שהם התחילו לאגף אותנו, ולראות מכל כיוון צרור של מקלעים, אחי. אמרתי להם, זה הזמן לברוח, הם לא הקשיבו לי, יש לי סטרס, ברחתי לבד פשוט. דותן, עשית בשכל, חיים שלי, עשית בשכל, כפרה. טוב, בסדר. שתדעו, אנחנו עוד מעט נתפנה לבתי חולים. אבא בסורוקה? כן. אבא בסורוקה. מבקש להתפנה בסורוקה, מחכים לך בבאר שבע, שאול ודקל בתמיר. קשור אליו, גם מסוכן שם. אתה עכשיו, מה זה הטלפון הזה? זה טלפון של אחד היס"מניקים. יופי. ונשלח לו בריאות. חשבתי ככה, רגע, מה לדעתך להגיד לאבא תמיר? אין תמיר... לך פה סוללה, אז הם חייבים לשמור סוללה בטלפון, אני חייב לנתק. בסדר, להגיד לאבא ותמיר שיחכו בסורוקה? קטונתי כרגע להגיד, אני לא יודע. טוב, אוקיי. תעדכן אותנו. סגור, ביי. תעדכן, ביי.